יכולים להגיע לרמות מאוד גבוהות. השנה יכול להיות שאנחנו נפתח פה מה שנקרא נפרדת שתוצא לתחרויות בהתאמנות על סוסים. אני רוצה, אני פה. קייטנה להורים? מה? בדרך כלל העולים באמצע זה. הרצועה הזאת נקראת רצועת וולטין, אתם רואים, יושבים בלי אוכף, זה סמיכה, רצועה שהם יכולים לאחוז בה ולעשות עליה כל מיני תרגילים. אמא, זה יום שלו. ואת ברכיים. מה? חוצה. יש לכם מושג איזה תרגיל קשה זה, חבר'ה? אתה רוצה לנסות אחר כך מההורים, אני אשמח. אתה מסתנת? אני מוכנה. אני מוכנה. ידיים. פחות רעש. פחות רעש בטל. זה מאוד קשה ומאוד מלחיץ את הילדים. רק תהיו בשקט בבקשה. אני חושב שזה פדיש. לוקי הברטנה. שנה הבאה אני לא רוצה לעשות את זה. חצי. זה רבע? תחנת רוח ניקה. זה קל לעשות את זה. זה הקביש. קביש זה ככה. זה הקביש. זה שמות שגם אני לא מבין, אז פשוט תסתכלו וזהו, הקביש, לא הקביש. תסתכלו ותהנו, זה הכל. פאדית. הנה עכשיו גם. עוד מעט. אנחנו מבטיחים לצלם אותך.